מתקשר אליך במוצאי שבת? כן, מוצאי שבת, יום ראשון ושלישי. למה? המחזור שלה צריך להיות מחר. אני ראיתי אותך, אמרתי עכשיו. מוצאי שבת, ראשון. לא, שני ורביעי, סליחה. לא יום אחרי יום. יום ליום, ככה. כן, יום כן, יום לא. רביעי. כן, איפה אתה? צ'וץ', צ'וץ', אני רוצה לראות את הפנים שלך. באפי, באפי, תביא לנו תינוקות יפים. כן, התעייפת, אה? אבל זה עובר? כן, לא, זה שומר שזה לא יצא החוצה גם. הוא היה טוב, אבל היה לו קשה. יש לך אינטרנט? תעשי תמונה שלו, תעשי כתבה. למה? יבוא אלייך הביתה. אני לא רוצה. למה? כסף. כסף צריך. באפי עדיין לא השתחררה, כבר 3-4 דקות שהם מחוברים. היה זיווג ארוך וקשה. כן, צ'וצ'י, צ'וצ'י. צ'וצ'ינקה, דתקה. זה הצבע שלו. כמה שנים יש לכם אותו? כמה שנים מה? יש לך אותו.